לא נכון. אני מתה, אני לא חיה. אז איך היא מדברת איתנו? כי זאת אחותי, היא יכולה לדבר איתכם מתי שבא לי. כן, נכון. היי חברים, זוכרים אותנו? כן, זאת אני מיה, ואני מתנאל, אח שלה. והיום עוד פעם רואים את הסדרה המלך והמלכה. כפי שאתם כבר רואים, הם התמקמו. אנחנו עושים את זה די כמו בית האח הגדול. אז קבלו אותם, את יונתן, אביגיל, נועה, מאור, שי ושיה. אנחנו לא משתתפים בסדרה, כאילו אנחנו כן, אבל רק בתיכון. טוב, מקווים שתאהבו אותו. ביי. אני עדיין לא מבינה אתכם. למה אתם לא מבינים? אני כאילו חיה. אתם לא אוהבים את זה? לא. לא, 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 לא. בבקשה, לא. אני נהנמת. דמיינו כאילו היא נעלמה, סבבה? נכון. זה קורה לה כל דקה, זה בסדר. היא תיעלם כל כמה דקות. חזרתי חבר'ה. כן, פשוט כל פעם השם קורא לי למעלה לשנייה. את מבינה ציפורים וכאלה? אני מלאך עכשיו? דה. היי שמש. לא, עוד פעם כי דמיינו כאילו היא נעלמה. די, בואי לחזור לחיים. ומה סיפור שנייה ששולטים עליי? אני חייבת לבקש מהשם. חבר'ה, אל תכתבי בתגובות, את עושה את השם כפי שבא לך. אני עושה אותו באמת כפי שבא לי. אני לא יודעת איך באמת נראה, סבבה? אי אפשר לראות אותו. השם, תקשיב רגע. מה קרה? אני רוצה לחזור לחיים האמיתיים שלי, כמו שהייתי פעם. טוב, חבר'ה, להגיד לכם למה אני כאילו עושה סרטון. אני לא בחדר שלי, כאילו אני בחדר שלי. בשירה ישנה, אז אני עושה את נועה, כי אני לא יכולה להפריע לה, ואני בסלון שלי. טוב, אז בואו נמשיך. את רוצה לחזור להיות חיה? זה הכי כיף להיות מלאך. כאילו, זה הכי כיף שיש. לא, זה לא. איבדתי מלא חברים בגלל זה. אני רוצה לחזור להיות קיימת. כן? את רוצה לחזור להיות קיימת? אז תעשי כמה משימות בשבילי. כאילו, משימות קטנטנות. אין בעיה, כל מה שתבקש. דבר ראשון, תגרמי להם לסלוח על המוות שלך. חבר'ה, אז סליחה על זה שמעתי. לא התכוונתי, פשוט מרוב לחץ. זה בסדר, זה כדי מקשיב ממנו, בבקשה שיחזירו אותך. אנחנו שולחים לך, בבקשה. מעולה, הם אמרו שהם שולחים לי. הדבר השני, תכני לבנות כשהן קטנות אוכל בלי שהם יראו אותך. אין בעיה. תודה לך מי שזה לא יהיה. חזרתי, מה הפריט האחרון? להישאר כאן לנצח. לא! טוב, להביא לי גלידה? אין בעיה. בבקשה. עכשיו, תחזירו אותי להיות חיה. טוב, טוב. איך אוכלים גלידה? הם לא אכלו גלידה כאן. שותים את זה כאילו. הבנתי. תחזיר אותי, טוב, טוב, טוב. גם זה גילה איים עליי. מה? זה סתם הצגה שלמדנו. תחזיר אותי להיות חיה?
הגופה שלה. יש! חזרתי לחיים. אני כל כך שמח שחזרת, גם אני. אנחנו נהיה חברים, אחי forever. דביקי, בלי נפסיקי. אז פותח לי את הקטנות שלי. אבל אתה בגדת בי. אני זוכרת משהו כזה שבגדת בי. עם נועה, עם אביגיל, לא בגדתי בה, פשוט ישבתי איתה, כי נעלבתי ממך בבוקר. באמת? טוב, סליחה. אני אסלח לך. בואי נשב ביחד. אני אביא לך מה זה מה שתהיה מחלוק. פייטטים. אמא, מי זה? את גם מתת? לא. טוב חבר'ה, מי הביא אותה הפעם? סורי, מפקד. תחזירו אותה למטה. אני מתה? לא, את לא מתה. פשוט חזרת לחיים עם ההורים שלך. חבר'ה, תקחו את המחילת הזאת מפה ותחזירו אותה למטה. טוב. סליחה שהפסקתי לעלות רובלוקס, פשוט נדבקתי את היוטו כבוקה, אז אני בכלל לסיים את הסדרה של המלך והמלכה, כי אני לא יודעת מה יכול לקרות בחבר'ה. אז בחיים לא תסתיים, אז אין מה להגיד לכם, סבבה? חזרתי. איך היה המאפינס? בסדר. אוי לא, שבת היום יסתומה. שבת, אני חייב ללכת להורים שלי. אני חייב לקחת את התיק שלי. שבת בבוקר, מה, אתה לא מכיר את השיר? שבת בבוקר, יום יפה. אמא שותה המון קפה. אבא קורא המון עיתון. יום שבת היום בסתום. אל תשאלו, למה את מעלה אותו במעלית? כי אין במדרגות. לא, אני שומרת שבת, אני יודעת איך זה להשתמש בשבת, ואני יודעת שאסור לעלות במעלית, כי יש לי מעלית בבית. חשבתי שאני אצליח בלי לעשות לכם את הרעש הזה. שאתם יודעים, רצינו למוכר שלי. אתה מבין ששבת היום אז? אתה מבין לגמרי. ביי. טוב, בואי נענה את הדברים שלנו להם בערב. היי, אסור לך פה ברד. מה? איזה יפה זה. אני מתה עליו. קצת. לא, זה בסדר גמור. טיפה קרנג', לא? עוד מישהו ככה? זה קראנץ' ברמות. אני מתה פשוט על הבחור הזה. תראי את הורד רגע? אוי, כתוב כאן פתק. מה כתוב? הוא נפרד ממני? אני אוהב אותך אהובתי. היפה של היפה של היפה שבנשים. מת עלייך, אוהב אותך. בחיים לא יעזוב אותך. מת עלייך. וניפגש עוד הפעם בתיכון. יונתן. נכון שזה מהמם. בא לי לבכות. תמיד שאני בוכה, גם באמת, אז כאילו, לא יוצא לי בכי, יוצא לי צחוק. אז אני בסוף צריכה צחוק חצי בכי.
סליחה. איזה חמודה, אני לא יכולה. אומייגאד. אני לא אגע בזה בחיים, תשאיר את זה פה. נחכה שהוא יחזור. טוב, ארגנת דייט להיום בערב? בוא נשים את זה בסלון. רגע, אני גם ארגע בגדים. הפעם אני רוצה להביא איתי מגבת. אני כל פעם מתדפקת בתור לאמבטיה. מבינה אותך. כאילו גם שם, אבל כולם משתמשים באותה מגבת, זה פשוט מגעיל. הפעם בואי הנה, הפעם את לא שוכחת להביא פיג'מה. זה הפיג'מה שלך, סבבה? עכשיו... אוי, זה רקד. חבר'ה, אני מנצלת את זה שאתם כאן צופים בערוץ שלי. לא יודעת איך אני מנצלת את זה? אני מנצלת שיש לי זמן לשחק משחקים. שאתם כאלה אוהבים אותי ונאמנים שצופים בכל סרטון. לא אכפת לי מלייק או להירשם כמנוי או להפעיל את הפעמון. הדבר הכי שחשוב לי שתצפו בסרטון ויהיה לכם כיף. טוב, אז בואו נמשיך. אחרי שהפילה נכנסה למעלית ואז אמרו, אוי בי, מה זה כבד. נורא. מה אתה רוצה? אתה יכול לעצבן, כאילו, אח קטן חמוד. אני רוצה שתקנו לי סקייטבורד. בבקשה. לא, מה נראה לך שאני מיליונרית? מה קרה למאור? בואי כבר. מאור, מה קרה? הוא סיפר להם מה קרה. מה יש לך? אנחנו עשירות, יש סתומה. שכחתי. הולכתי את אצלי עכשיו. מה אני אגיד לו? שזה בטעות? כן. מאור. אני לא פעם קראתי לו מאור, עכשיו קוראים לו פשוט מאור, סבבה? לא. כן, קוראים לו מאור. מאור, סליחה, אני יכולה לקנות לך את הסקייטבורד של עצמו. יש את האחות הכי טובה בעולם. תודיעי לנו פעם הבאה שאתם רבים. חשבנו באמת קרה משהו. סתם, אנחנו תמיד בקטע. טוב. כדי מישהו כאילו תאומות ויש לכם כל שנייה צבע אחת שיער אחר. אתה הולך לשחק איתם? בואי נשחק. בואו נלך למנהרה החשוכה. יאללה. מה זה המנהרה החשוכה? מקום שאף אחד לא היה רוצה להיות בו. בוא. אם יש לך אומץ. כן. כאילו הם נסעו בדמיון שלהם כאילו. טוב, אז איפה היינו? כן. תקשיבי רגע.
אולי תמצאי לך חבר חדש? מה קרה? הוא בגד בי? נראה לי. בטוחה איך אמרת שקוראים לו? מאור? כן. לא מאור, עומר. ראית את יוצא עם מישהי טיפה יותר... איך אני אגיד לך את זה? היא יפה ממך? מישהי יותר יפה ממני. תראה לי איך היא נראית. ואם אני אוהב אותך. כן, גם אני איתך. זה לא מה שאת חושבת. חשבתי שהבית ריק. מריבה בין אחים? אני לא אחותו, אני חברה שלו. ומי את בכלל? אתם די נראים אחים. את יכולה לתת לנו שנייה? בטח. אני אשפר מעלה החמודה הזאתי. היי לך שלום, מה נשמע? אני לא מדברת עם מישהי שבוגדת בחברה שלי. אם יש לך משהו להגיד, תגיד מולנו. כאילו, אני לא רוצה להעליב אותך. כאילו, אני לא אוהב אותך? בואי נא! בואי לך. אבל מה זה דרך בבקשה? סליחה. אני הבת של המלכה, אני יכולה לעשות לך מלא דברים פה בארץ. אני אקרא להורים שלי, וזה יהיה סופך. מה קרה שמטרידים אותנו בשעה כזאת? מה קרה כאן? אמא, אני רוצה שתעשו לו מאסר עולם. עומר, מה אתה עושה כאן? אני כבר לא חבר שלה יותר. מאסר עולם עכשיו. אני אדאג לזה, אל תדאגי. הלו, ביטוח לאומי? לא, סליחה, משטרת ישראל. צריך שתקחו מישהו למאסר? כן. לא, לכל העולם. לחיים. לכל החיים. יופי, מעולה. תודה. חבר'ה שלי באים לקחת אותו. יש. די, בבקשה. באים הצילו. מי מנסה לפגע בך? מה אתם חושבים שאתם? מה אנחנו חושבים שאנחנו? בואי אני אראה לך מה זה. מותק לא צריך. מותק. אנחנו המלך המלכה, ילדה חוצפנית. המלך המלכה? זה... ביי, אני לא אוהבת אותך יותר. דמייני, כאילו לא אמרתי את המילה, אני לא אוהבת אותך יותר, סבבה? ביב, לא אמרת לי שאתה מכיר אותם. כי אני פשוט שרופה עליהם. אנחנו לא סובלים אותך. ואז בסופו של דבר היא ישבה איתו איזושהי כוס קפה אחת, וההורים שלה לא היו פה. הם כאילו ישנו. ואז הם ישבו פה בספה. זה היה יום אחר לגמרי, סבבה? אז כזה... תקשיב רגע, אני ראיתי מה שקרה לכם לפני יומיים, ורציתי להגיד לך משהו. מה קרה? אני רוצה להיפרד ממך. מה? למה? מה אני עשיתי? בבקשה, תסביר לי. פשוט הבנתי שזה כבר לא נכון. כי פשוט ניצלתי אותך, ולקחתי לך את כל הכסף. כמו מוסקטרת אמיתית. אבל כאילו, סליחה, אני ממש מצטערת. אני כבר לא רוצה להיות חברה שלך יותר. ביי. את רוצה לעזור את חברה שלי, בבקשה, אביגיל. אני מתחנן אלייך. אחרי מה שעשית לי? מה, אתה משוגע? אולי תתני לו עוד צ'אנס. אני ככה חיבב אותך כל כך הרבה. אני אנסה לו צ'אנס. אני אוהב אותך, זאת האישה היחידה בליבי שאני אוהב. באמת אבל? גם אני איתך.
אז אני יכולתי להפגיש בין את ישי. טוב, אנחנו הולכות עוד מעט. מה, לאיפה? התיכון אבל שהיינו בפעם שעברה. כבר ערב, אז כדאי שתצאו. אומייגאד, ערב! ערב? ערב עכשיו! טוב, ביי מתיק. ביי, אוהב אותך. ביי. בואי, צריך להופיע פה. והם הלכו. טוב, וכאן נגמר עוד סרטון של מאיה, מקווה שנהנתם, ביי יוש. ביי.